היה גם, ראיתי שבעצם היה איזשהו מישהו, שהוא התעורר לתחייה אחרי שניסו להעיר אותו כל הזמן. Вау! Был некто, кто пробудился в воскрешении после того, как он был мертвым долгое время. Слышно, дети? Мазы? נשמות של ישראל, שכולם יקבלו את התצלם של יהוה ישוע бен האלוהים. Совершенный лик Господа, его уста, его очи, его уши. Правда, детки? Благословен тот день, когда колбный Израиль יקבלו את זה Иешуа, наконец-то. זה יהיה תחיית המתים. Это будет воскрешение мертвецов. Не так ли, дети? Да. וואו! הללויה וישוע. תקום מלכותך על הארץ, עד השמיים ולתום, ולשמי השמיים ולטמא התהום. מלכותך תיכון לעד יהוה ישועה. בתוך בני אדם תחיה. בתוך משפחתך. ישראל 25. הללויה יהוה ישועה בירושלים הקדושה. חתונה תעשה בבית המקדש החדש שלך, אבא. תתחדש על הבית, כפרה עליך. הללויה וישוע. אמן. אמן. וואו.